שלום וברוכים הבאים לכולם, ברוכים הבאים לפרק נוסף של הפודקאסט, הסוויץ' המנטלי מ-0 ל-100 ובחזרה. היום אנחנו מארחים בן אדם סופר מעניין, אילון שגיא, עורך דין, פסיכולוג, יוצא יחידה מיוחדת, מקצוען בתחום הכדורסל, החל משחקן, דרך מאמן, והיום מלווה ספורטאים ממוקדים בכדורסל שרוצים להגיע לטופ העולמי. הוא יזם בתחום הספורט והבריאות, וכמובן הוא מנחה ומרצה לפיתוח חוסן בלגעת בפיתה. אנחנו הולכים לגעת היום בכמה תובנות נורא מעניינות, בכמה כלים, בכמה ערכים שאתם תראו שיכולים לעזור לכם בכל צמתי מעבר בחיים. אז בואו נצלול למים. אילון, ברוך הבא. ברוך הנמצא. מאוד מרגש, חייב להגיד. מאוד מרגש לבוא לכאן, להתארח, ושאתה מזמין. מתרגשתי גם בפעם הראשונה שהתקשרת, וגם בהכנות ככה שהתחלנו לדבר. מאוד שמח להיות פה, חושב שאתה עושה עבודה מדהימה. אז קודם כל, באמת תענוג, ושיצרתי איתך קשר, יצרתי קשר מסיבה ברורה. בסוף, כי אתה מביא תוצאות. תוצאות בשטח, תוצאות עם בני נוער, תוצאות עם ספורטאים, תוצאות שמשנים חיים בצורה רחבה, ומבחינתי להשאיר את זה בגדר הפנימי שלנו, זה יהיה קצת חבל, אני מכיר אותך מלגעת בפיתה בצורה טובה, ושדיברנו בהכנה, ראינו שיש לנו הרבה מה לתת, וזו המטרה שלנו, מי שישרוד איתנו את העוד 30-35 דקות, יצא נזכר ובענק. אז כמו תמיד בפודקאסט אנחנו מתחילים בשאלה כללית בשביל להיכנס למים, ואז נתחיל בהעמקת היכרות איתך. מה זה הסוויץ' המנטלי עבורך? סוויץ' המנטלי עבורי, אגב נשתף שלפני חודש נולדה לי ילדה, ראשון בן, השני זאת בת, ואני מוצא את עצמי מנסה להרדים. ושם צריך סוויץ'. כלומר, סוויץ' מנטלי מבחינתי, איפה שקשה לכם, בדרך כלל אנחנו לא שמים לב. כי הרגשות לוקחות את ההגה ומתחילות, ואתה לא שם לב, אתה לא רגע, אומרים לעצור, לנשום, איזה עוגנים, מיינדפולנס, כל מיני דברים כאלה, נורא נורא קשה. ולכן הרגע הזה שאתה תופס את הקושי בתודעה, כאילו רגע, אוקיי, עכשיו קשה לי, עכשיו אני כועס, עכשיו אני מתוסכל, שם צריך את הסוויץ', אתמול בלילה הצלחתי לעשות אותו. כן, אז באת אחרי לילה של שינה? באתי אחרי לילה, כן, שקצת יותר שינה. של קצת יותר שינה. אז קודם כל, זו הגדרה מדהימה, זה גם מאוד מתחבר למה שדיברנו עם פרופסור גרשון טננבאום על המפתח. איפה הרגש נכנס לפעמים כבאפר, ואם נדע לזהות את זה, אם נוכל להגביר מודעות, נוכל להתחיל לפתוח. אז אילון, בוא תספר קצת עליך, למי שעוד לא מכיר, קצת על הרקע, מה הביא אותך לנקודה שאתה נמצא בה היום, שאתה עובד עם אנשים, מפתח חוסן, מרצה, מנחה, יזם? לא נולדים כאלה, אני מניח. לא נולדים, אנחנו פונקציה של הסביבה שלנו, ואני עשיתי מסלול שהוא די נורמלי, לפחות ככה אני ראיתי אותו. כמו שאמרת, שירתי ביחידה מובחרת בצה"ל, לוחם ומפקד, השתחררתי, חיפשתי מה לעשות, לא היה לי תחום עניין ספציפי, מצאתי את עצמי, עושה תואר של 3.5 שנים במשפטים, ואני מכיר את עצמי כלוחם, וכמובן שאני לא מוותר, והתואר הזה לא היה קל, אבל בסוף, כן, צריך תוצאות, צריך להגיע למשרד הכי גדול בארץ, וזה מה שקרה. האם זה היה ממש קל, ונהניתי מכל דבר, והייתי סקרן לכל קורס שעברתי? התשובה היא לא, אבל המשכנו, ובאמת הגעתי למשרד גדול, עשיתי שם התמחות, ואחר כך מצאתי את עצמי, אחרי ההתמחות כבר, אחרי המבחנים של לשכת עורכי הדין, מצאתי את עצמי עובר את זה, מוסמך כעורך דין, ושואל את עצמי, מה עכשיו? כלומר, עד עכשיו הייתי באיזושהי אנרציה כזאת של אני עושה, כי צריך לעשות משהו, כי אמא שלי אמרה, כי אח שלי עשה, כי כל מיני דברים כאלה, ואז עצרתי. וזה נראה לי נקודה מרכזית משהו חוויה שלי, שאני יכול לתת פה אולי למאזינים, מתי בחיים אתם עוצרים ורגע שואלים, מה כן? או מה לא? אגב, מה לא זה גם מאוד מאוד חשוב. לי זה קרה בגיל 30. צבא, חייבים לעבוד, ואז עצרתי. ואז התחלתי לחקור, והיום אני באמת כבר 5 שנים כמעט עובד עם ספורטאים, בעיקר שחקני כדורסל. מטרה הכי גדולה זה לשפר ביצועים ורווחה נפשית, ולהתקדם איתם קדימה. קודם כל אני חייב להגיד שאני מזדהה ברמה האישית. אנחנו עברנו שנינו תהליכים די דומים, ועוד מעט אנחנו נצלול באמת לנקודת מפתח הזאת של איך אני מוצא את הדרך שלי. אתמול פנתה אליי בחורה מקסימה ואמרה לי, בוא'נה, אני מרגישה שאני יודעת רק מה לא.
אז איך אני מוצאת גם את מה שכן? עכשיו צריך להבין שזה איזון בין הלא לכן, בסוף מגיעים לאיזון. מה עזר לך בצומת מפתח, במעבר המרכזי שלך, להגיד, אוקיי, אני יכול משהו אחר? אז שאלה מצוינת, כי קודם כל זה עצירה. באמת קודם כל זה עצירה, אני חוזר על זה פעם שנייה, אבל קודם כל עצירה. במקרה שלי, הוסמכתי כעורך דין, לא הייתה לי עוד עבודה, לא חתנתי באיזשהו משרד, ובמקרה אשתי התקבלה ללימודי רפואה, הגרלה, ומצאנו את עצמנו בראש פינה, כי התקבלה ללימודי רפואה בצפת, ולי זה בא בול. אמרתי, וואלה, ניקח דירה בראש פינה, חדר שינה עם נוף לחרמון, אני אהיה עם עצמי והיא תהיה עם עצמה, וזאת הייתה תקופה של 2 שממש ישבתי, קמתי בבוקר, עשיתי את הרגלים הקטנים, קצת פעילות גופנית, דברים האלה, זזתי ונתתי, התנסיתי, שאלתי אנשים, ממש קמתי, עשיתי לעצמי לוז שלם, לחקור מה מסקרן אותי, מה עושה, בשביל מה אני ארצה לקום בבוקר, דיברתי עם אנשים, הבנתי שיש דבר כזה שנקרא אימון מנטלי לספורטאים, ואני בא מעולם של ספורט, כאילו גם כדורסל שיחקתי, וגם אני מאמן כדורסל, וגם אני מדריך כושר, היו לי עסקים בתחום של הספורט, ואז הבנתי שוואלה, יש מקצוע כזה של מאמן מנטלי, ואז גם הבנתי שיש פסיכולוג שעובד עם ספורטאים, נדלקתי, והמשכתי לחקור, הביא אותי עד היום. הרבה אנשים נדלקים. מעטים האנשים שממשיכים עם ההידלקות, וקח את הדוגמה הכי פשוטה, בזוגיות, אני יכול להידלק על בחורה או על בחור, ואחרי 3 שבועות הפיזיולוגיה משתנה, הכימיקלים משתנים. מה עזר לך להתמיד? אני חושב שיש רמזים. אני מאמין שהעולם, יש לו אינטרס שכל אחד מאיתנו יגיע לגרסה הכי טובה שלו. כך אני מאמין. אבל מה, את המתנות, הרמזים שהוא שולח לנו, הם לא תמיד עטופות. יפה. עושה חשק לפתוח. אבל אם אני יושב, סתם לדוגמה, ממש סיפור מה שקרה לי, אמרתי, אני רוצה להיות מאמן מנטלי של כדורסלנים. הלכתי, יש לי חבר מאמן, אימן בהרצליה אז, באותה תקופה. אמר לי, בוא תראה אימון. באתי לראות אימון. פתאום אני רואה שאבא מתיישב, אבא של אחד השחקנים מתיישב לידי, עוד אחד. אני מוצא את עצמי מוקף ב5 אבות, שבאים באמצע שבוע, שעה 4 אחרי צהריים, לראות את הילדים שלהם משחקים. ואז זה אבא שאל אותי, תגיד, מה איתך? מה אתה עושה פה? אמרתי, אני מאמן מנטלי של כדורסלנים. כלומר, זיהיתי איזושהי הזדמנות, וכן, אנחנו תמיד אומרים בלגעת בפיתה, לנוע קדימה, על אף החשש, שכאילו לא היה לי מושג באמת, ידעתי שיש לי ניסיון, והשפעתי על אנשים וטה, אבל זרקתי את זה, ואז הוא אמר לי, טוב, תעדכן אותי איך זה מתפתח. והנקודה היא פה, קודם כל לעצור, ודבר שני, לפתוח את הראש להזדמנויות שבאות, וכן, ללכת למרות שזה, כי תמיד התחלות זה מפחיד, אנחנו חוששים, ואמרתי, המטרה שלי, פירקתי את זה לרמה הכי פשוטה. אני צריך לשכנע אבא של שחקן אחד, שאני יכול לעזור לילד שלו לשחק יותר טוב כדורסל. זהו. והתמקדתי רק בזה. וכשהתחלתי איתו תהליך, ראיתי איך הדברים עובדים. וברגע שאתה רואה שהדברים עובדים, שאתה קבל פידבק מהאבא, מהילד, שהוא מרגיש יותר ביטחון, שהוא משחק יותר דקות, אתה אומר, וואלה, אז אתה רוצה עוד לפתוח. כאילו, אתה רוצה עוד להתקדם. וככה זה לאורך הדרך עד עכשיו. קודם כל זה מדהים, כי כולנו מדברים על הצלחות קטנות שמובילות להישגים גדולים. אתה המחשת את זה בצורה יפה, לעצור, לחקור, לחלק לביסים קטנים. ואני רוצה עוד טיפה להעמיק בנקודת מעבר הזאת, כי הנקודה הזאת היא מדהימה, ושדיברנו גם לפני, אנחנו זיקקנו כמה דברים שיכולים לעזור. עכשיו, רוב האנשים לא יעשו את המעבר הזה. רוב האנשים יחיו במקום שלא נכון להם. שירגישו, אגב, אני גם, אתה מכיר, הגעתי ממקום, עבדתי מחויית, רוב החיים שלי, רוב החיים הקודמים שלי. כמוך, משרדים, עניינים, ומשהו בחוסר הלימה, באי נוחות הזאת, רוב האנשים סובלים בשקט, אבל הסבב הזה הרבה פעמים נובע ממשהו אחר. מה זה המשהו הזה לדעתך? אני לא יודע להגדיר אותו. אני יודע שיש השפעה מאוד מאוד גדולה למי שאני חי איתו, להורים שלי, לבן זוג, לבת זוג שלי, לחברים שלי. כמה אני מרוויח בחודש? האם אני מתקדם, לא מתקדם בכסף, בדבר הזה? וכל הדברים האלה בעיניי הם רעשי רקע. מה שצריך לזהות הרעשי רקע. ואיפה שאתה
אמור כבר לשמוע את הרעשים האלה, שיהיו ממש חזקים באוזן, שאתה עושה משהו שהוא מנוגד לערכים שלך, לערכים שאתה מאמין בהם. אוקיי? כלומר, אני יש לי ערך שהוא חשוב לי מאוד, וזה נחישות. שוב, זה כבר התעצבתי לזה, בוא נקרא לזה ככה. אבל זה חשוב לי. זה גם חשוב לי שאנשים אחרים יראו את זה, וחשוב לי שאני אעשה את זה. כלומר, איך זה בא לידי ביטוי בפועל? אם קיבלתי לא אחד, אני אף פעם לא אגיד, אוקיי, סבבה, לא משנה. כלומר, אתה מבין? ואני חושב שאיפה שאפשר להרגיש, זה במקומות שאתה הולך נגד הערכים שלך. זה יכול גם להיות שאתה מתקדם, אבל נגד הערכים שאתה באמת מאמין. ואז אתה מרגיש את זה לאט לאט וזה... אגב, העבודה הזאת היא מדהימה. אני חושב שזה אחד הכלים הכי גדולים והכי מדהימים שאפשר לתת לאנשים, וזה היכולת לעצור, כמו שאמרת, ואז להתחיל לזהות ולדייק את הערכים, אבל מתוך הבנה שאני חי בחוסר הלימה עם הערכים, אני באי נוחות. וזה אינדיבידואלי. אי נוחות שהיא מתחילה בפנים והיא יוצאת החוצה, אין מה לעשות. ככה זה עובד. אז אם אני עכשיו בן אדם שמגיע אליך, ואני בקונפליקט, ואני לא חי בדיוק לפי הערכים, אני אפילו לא יודע לזהות הערכים, כי רוב האנשים לא עוצרים שם ושואלים, מה היית עושה איתי? אז זה באמת אחד הדברים הבסיסיים שאני עובד עם ספורטאים, וזה לתת להם איזשהו שאלון, שאספתי בו המון המון ערכים, כי אנשים צריכים לראות דוגמאות. זה אני מתחבר. אגב, לפני זה, מה זה ערך? יפה. זו שאלה שהיא גדולה. קטונתי מלתת תשובה, לא יודע, מגובט במחקרים ואני לא יודע מה. אני חושב שיש הבדל מבחינתי, אתה יודע מה, אני באמת לא יודע להגיד. אני יודע ערכים שהם כולנו נסכים עליהם שערכים, הגדרה מדויקת, אין לי לדבר הזה. אגב, אני גם חיפשתי באינטרנט לפני, אני נכנסתי, חיפשתי, קראתי, ויש הגדרות יבשות של ערך, להגיד לך שכל בן אדם יבין בדיוק מה ההגדרה הזאת אומרת לו, ואני גם אוהב את הצניעות שלך, כי בצניעות אתה אומר, אני לא בא לתת לכם ויקיפדיה, אלא אני בא לחקור מה זה ערך בשבילך כבן אדם. אני רגע חשבתי, ואם אני יכול לתת הגדרה שלי, זה איזושהי אמונה שלי לגבי עצמי, שמאפיינת אותי. את ההתנהגות שלי, את החשיבה שלי, את הרגשות שלי. ואני אוסיף על זה כנראה משהו שהוא קצת יציב, ולאורך זמן. כי זה משהו שהוא יותר יציב, יותר עמוק. עכשיו, איך אני מוצא אותם? התחלת להגיד את השאלה. אתה מקבל בנק, אתה מתחיל לעבוד, ואתה מקבל בנק של המון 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 ערכים, ואתה עובר, אתה אומר מה כן, מה לא, מה אני יותר מתחבר, מה לא. אני מאמין שאתה רואה ערך, אתה יודע להגיד, כן, זה אני, או כן, אני רוצה להיות כזה ברמה גבוהה, או לא. ואני אתן לך דוגמה, נגיד, ואני קורא לזה ערכי מצפן, זה איזשהו תרגיל שעושים אותו בהתחלה, אתה צריך לבחור את ערכי המצפן שלך, של גיא מזרחי, של אילון סגי, כי זה עוד אחד מהדברים שמבדילים אותנו, אחד מהשני, הערכים שאנחנו מאמינים בהם. כמה ערכים יש לי כבן אדם לדעתך? אז לא מעט, שאלה מה הערכים העיקריים. כלומר, וזה לא אחד, אבל זה מהניסיון שלי, זה באזור 8 עד 10, משהו באזורים האלה, 7 עד 10. והאם כולם שווים בעוצמתם? אז לא. וזה עוד משהו, זה כאילו התרגיל הבא, זה כן, בוא, תדרג לי. אם בחרת 8 ערכים, בוא תדרג לי מה הכי, 1, 2, 3, 4, 5, זה גם, זה משימה מאוד קשה, אבל היא לא סתם. כי לפעמים אנחנו בחיים שלנו צריכים לקבל החלטה, ויכול להיות שערך אחד יהיה עזרה לאחר, שהוא מאוד חשוב לי, אבל ערך שני יהיה שיפור עצמי. לפעמים זה יכול להתנגש, ואם אני שם את השיפור העצמי שלי בשלב יותר גבוה בסולם, אז כנראה שזה ילך לשם. אני אתן לך דוגמה, עכשיו היה לי שחקן שאני איתו בתהליך כבר 4 שנים, ויש לו קיץ לפניו. בדרך כלל אין לו קיץ, כי עד עכשיו הוא היה בנבחרות ישראל, כרגע אין לו קיץ, כלומר מסגרת של נבחרת, והוא בונה את זה לעצמו. באו חברים, אמרו, סוף סוף יש לך זמן, בוא תטוס איתנו. והוא מתלבט, והוא אומר, תקשיב, אני ממש הלכתי לערכי מצפן. ואמרתי, יש שם מקצועיות. ואני יודע שהקיץ הזה, אני צריך אותו בשביל עבודה, זו הזדמנות בשבילי סוף סוף לעבוד, לעשות מה שאני רוצה. ולכן הוא בחר שלא לטוס, והוא היה שלם עם זה, עם חיוך, לא איזה ייסורים. זה הסוד, השלם עם זה. והשלם עם זה מדהים, כי בסוף התיעדוף הזה, מה שאתה מתאר, הוא כלי מדהים, כי אם אני יודע את זה, אני גם מבין למה אני לא שלם.
כי אם אני הייתי יוצא עם החברים, והייתי אומר לעצמי, הייתי מספר את כל הסיפורים, אני אמור להיות כיף, אנחנו חוגגים, אנחנו עניינים, ואני לא מבין מה מציק לי בפנים. והכרסום הפנימי הזה, הרבה פעמים, זה החוסר מודעות עצמית לערכים ולהיררכיה הנכונה שלהם. האם יש אנשים שלא יכולים להגיע לזיהוי הערכי מצפן שלהם? אז אמרתי, אני חושב שאם אתה שם לאנשים רשימה, הם יגידו לך. לא היה לי שחקן שעבדתי איתו, ועבדתי עם לא מעט שחקנים, שאמר לי, תקשיב, אין לי מושג מה לעשות פה. וגם בשיחה שאתה יושב עם מישהו שהוא יש לו קצת ניסיון, ויודע לתת לך דוגמאות על הדברים, ואיפה זה פוגש אותך בחיים, וספר לי על מקרה בחיים שהרגש היה כל כך חזק. כנראה שזה שמה. אגב, לי היו 2. מה הם? סקרנת. 2 אנשים שלא הצליחו לעשות את הדיוק הזה, אבל כי הם היו במצב פיזי, מנטלי לא מספיק טוב. שאין לך את המשאבים לחשוב לפעמים בחשיבה גבוהה, ואתה עכשיו אחרי פציעה, אתה בכאוס בחיים. לפעמים צריך לסדר את הצלחת, ואז אפשר באמת לעלות לדברים הקצת יותר גבוהים. זה 2 שאני פגשתי, אבל עוד פעם, רוב האנשים באמת בשנייה יודעים להגיד, אלה הערכים שלי, ומה אני עושה איתם קדימה. אני אשקף לך עוד משהו מלגעת בפיתה, אנחנו לפעמים מעבירים את הערכי מצפן אינדיבידואלית, אבל לפעמים אנחנו רוצים גם ליצור ערכי מצפן קבוצתיים. איך זה עובד? זה מורכבות הרבה יותר גדולה. בעצם נכנס לעניין של לכידות קבוצתית. לכידות קבוצתית, בניית ארגון, תרבות ארגונית. ושם גם נכנס העניין של מנהיגות, שגם אמורה לכוון ולנווט, כמו שאני רואה את זה, לאור הערכים שהחלטנו עליהם, יותר מורכב בקבוצה. אגב, אני קיבוצניק. אני נולדתי בקיבוץ שפיים, אני דור רביעי בקיבוץ שפיים, ואני יודע מה זה קבוצה, ואני כל החיים שלי עברתי בין קבוצות כדורסל, ואני יכול להגיד שזה עשה לי בלגן. כאילו, הרעשי רקע האלה של מה טוב לי, מה טוב עבורי, מה ערכי מצפן שלי, באיזה יכולות אני רוצה להתמקד, לא הצלחתי לפתח אותם ברמה מדויקת, כשהייתי כל הזמן בקבוצות. האם צריך להתחיל קודם עם המצפן הפנימי, או להתחיל בקבוצה ואז למצוא את המצפן האישי? מה הדיאלוג הנכון לדעתך? כי היום יש הורים שמסתכלים ורוצים לשלוח את הילדים שלהם כמה שיותר מוקדם לספורט, כי זו סביבה מדהימה, מפתחת, בריאה מנטלית. אבל מצד שני אתה אומר, לפעמים בקבוצה אני לא מוצא את האינדיבידואליות, את הערכים המדויקים עבורי. אז תראה, קבוצות ספורט זה... יש לי מה להגיד בנושא. בסוף זה יכול להיות פלטפורמה מדהימה להתפתחות תקינה של הילד עם אינטראקציות ועם כל מיני דברים מדהימים. מצד שני, זה יכול להיות ההפך הגמור. ולצערי יש לא מעט כאלה. כלומר, אם עכשיו אתה עם מאמן, שהפוקוס שלו הוא פוקוס תוצאה לצורך העניין, ושום דבר אחר לא מעניין אותו, זה יכול לפגוע מאוד בילד שלך. אין מה לעשות, וזה קורה המון. אתה תשאל עכשיו שחקנים, בוא, אני לא שיחקתי בליגת העל, אבל אני עד היום זוכר איך מאמן התייחס אליי. מה קרה במשחק שהחטאתי את הלאפ? אני זוכר את זה עד היום, זה מדהים. ושם צריך את תשומת לב. בגלל זה אני אומר תודה שהתחום הזה של אימון מנטלי והפסיכולוגיה של הביצוע, זה דברים, ושל הרווחה הנפשית, זה נכנס. כאילו אני רואה עוד ועוד מועדונים, זה דבר מדהים, אני חושב שהכיוון הוא כיוון מאוד חיובי. אגב, הדבר הזה הוא מדהים, אנחנו עובדים לשם, אני אשתף איתך סיפור קצר, עבדתי עם מועדון מדהים, והגישה שלי, כמו שאתה מכיר, היא דומה אליך, היא פסיכו-חינוכית. כי בסוף, כמה יגיעו להיות ספורטאי על? אחוזים, בשאיפה. כמה יגיעו להיות אזרחים במדינת ישראל? 100%. עבדתי עם הקבוצה, היה מדהים, שנה לאחר מכן רצו להרחיב, אבל מה תמיד חסר? תקציב. אז הלכו למישהו חדש, אחר עניינים, התקשרו אליי אחרי חצי שנה, בוא תציל אותנו. כי מה הוא יצר? הוא יצר שם פילוג, מלחמות בין הורים לילדים למאמן, יצר בלגן שלם, אז כל עולם תוכן שמתחילים חייב להיות מקצועי, והספורט יכול להיות פלטפורמה מדהימה, אם תדעו לקחת חלק מהעקרונות שאנחנו מדברים עליהם היום. וגם המצפן הערכי, אפשר להבין מה המצפן, ערכי מצפן של הקבוצה, ומה ערכי מצפן שלי. וככה אני יכול להגיע להלימה הרבה יותר טובה, ולדעת שהקבוצה זה הקבוצה, אני זה אני יכול להיות חלק מהקבוצה, אבל אני יכול להיות גם אני בתור גיא או בתור אילון, וזה משהו שאנחנו יודעים לעשות בקבוצות ולתווך, ועשינו את זה ביחד כמה פעמים. כן, וגם כשאני עובד עם קבוצות, זה גם עובר שם, יש ערכים של קבוצה, בדרך כלל יש גם ערכים של מועדון.
כאילו, זה רק עולה. זה רק עולה. בערך הישיבה הראשונית היא מנהל מקצועי, שאומר לך, תקשיב, מועדון X, מאמין בערכים, 1, 2, 3. וזה אם הוא יודע להגדיר את זה. וזה אם הוא יודע, נכון. אגב, כל מה שאנחנו מדברים על מועדון, אני פוגש גם בארגונים. אני פוגש עכשיו הנהלות של ארגונים, ורוב ההנהלות לא יודעות להגדיר ערכים בצורה טובה. וההנהלות המדהימות זה רוח המפקד שיודע בדיוק מה הערכים, ופתאום מה קורה לכולם? מתיישרים. עכשיו בוא נגיד והצלחנו להגדיר. בוא נגיד ויש לי 6-8 ערכים, ויש לי מדרג. מה אני עושה עם זה עכשיו? למה זה טוב בחיים? א', אתה תולה את זה על הקיר ליד המיטה. אמיתי. אם אתה תלך אליי הביתה, אתה תראה שיש לי את זה תלוי ממש לידי, כי זה משהו שהוא חלק ממני, אני רואה אותו לפני שאני הולך לישון, שאני נרדם, ובבוקר כשאני קם. והדבר השני, אחרי שיש לי את הערכים שלי, אז זה פחות משנה איזה כיוון אני אבחר בחיים לעסוק בו. כלומר, פחות משנה בחיים, לפי מה שאני מאמין, מה אתה תהיה, כלומר, מה תעשה, פחות משנה, יותר חשוב, מי אתה תהיה. ואני אתן עוד תרגיל, אם אתה רוצה, תרגיל של איך מזהים כאלה ערכים, תחשוב על היום שאחרי, סליחה, אבל עשית את שלך בעולם, שינית את העולם לכיוון חיובי, במה שרצית התפתחת, אבל נגמר, יש לנו פה זמן מוגבל, וכולם מתאספים, כל הקרובים מול המצבה, גיא היה, 1, 2, 3, 4, 5. עכשיו, זה לא רק מה שאני עכשיו, אני אילון, אני עוזר לאנשים אחרים, או שאני נחוש, או שאני אמיץ, זה לא רק זה, זה יכול להיות גם משהו שאני רוצה להיות. כלומר, זה כל דבר שאני רוצה להיות. כי בגלל זה, אני לא בטוח שיש הבדל בין ערכים ליכולות. אני בכלל, יכולות, אפשר לדבר על זה לפרק אחר אולי. אבל אם ניכנס למשקפיים של יכולות, אגב, יכול להיות יכולת, זה יכול להיות זריקת 3. זה יכולת שכולנו נסכים שהיא יכולת. זה שכיבות צמיחה. נכון, אבל גם להקליד מהר במחשב, או בצורה עיוורת, ואפילו גם אומץ. עד כמה אתה אמיץ? זה לא אני אמיץ או לא. סולם, 1 עד 10. אני יכול להגיד לך שלאורך השנים, הייתה תנועה. כלומר, ככה אני מסתכל, משקפיים של יכולות, ובעיניי זה גישה שהיא נכונה. שוב, במה שחשוב לך. אז אמרתי, רגע, סיכמנו, יש ערכי מצפן, שם התחלנו. משם עוברים ליכולות קצה. שמה הם? ככה אני רואה. עכשיו, זה תלוי במה אתה רוצה לעסוק. יש פה עבודה רצינית, כן? אני לא צריך כלום, אני צריך רק להקשיב לעצמי ולהבין מה הערכים שלי, אבל אז במה אני רוצה לעסוק, זו שאלה שכבר דורשת יותר מאמץ ויותר חקירה, ויותר התייעצות עם אנשים אחרים. זה נשמע קצת כמו מטרה. שים לב, המטרה היא בעצם להיות האדם עם היכולות 1, 2, 3, 4. אני מת על מה שעשית פה, ותסביר בבקשה. ואני אסביר. אני עשיתי את ערכי מצפן שלי, זה עשיתי לפני 5 שנים. ואז אמרתי, אוקיי, אני רוצה להיות פסיכולוג ספורט, /מאמן מנטלי של שחקני כדורסל. איזה יכולות קצה, שאני מסתכל עוד 10-20 שנה, על אילון של עוד 20 שנה, איזה יכולות אני רוצה שיהיה לי? האם זה דיבור מול קהל? חד משמעית. יכולת להעביר מסר, תקשורת, 1 על 1 או מול קבוצה, גם בעברית, גם באנגלית, שפות אחרות. זה דברים שחשבתי עליהם, ויש לי, נגיד עסקי, אני יודע שאני חייב להתקדם בעולם העסקי, אני צריך יכולות, יכול להיות בניית אקסל, יכול להיות מסע ומתן. בוא תבחר, בוא תראה איזה יכולות קצה, ותתחיל להשתפר בהן. תתחיל להשתפר. ואני היום שיש לי זמן מת, סוף שנה, הנה עכשיו אנחנו בפגרה של הליגה, אני יודע על מה אני רוצה לעבוד. כי יש כל כך הרבה מידע, כל כך הרבה פודקאסטים, וצריך משהו שיהיה אפקטיבי עבורנו. אני מת על הגישה הזאת, והגישה הזאת מביאה עוד משהו מדהים, וזה החלוקה לביסים. כי בסוף, כשאני מסתכל על מטרה חיצונית, ורוב האנשים שאני פוגש, ברמה קבוצתית או אינדיבידואלית, או שאין להם בכלל מטרה, או שיש להם מטרה שמפחידה להם את החיים. שתי הדברים לא תקינים. כי כשהמטרה שלי היא גדולה, מה היא עושה לי? היא מכניסה אותי לפעמים לאיזה סטרס, כי אני לא יודע איך לעשות את זה. ההורדה לשטח, לתוכנית, ברגע שיש תוכנית, מה יש? יש ביטחון. שיש ביטחון, אפשר לפעול. כשמתחילים לפעול, מייצרים הצלחות. כשמייצרים הצלחות,
מעלים את תחושת המסוגלות, ושיש לי תחושת מסוגלות, אני יכול לחיות ברווחה הרבה הרבה יותר טובה בחיים. ונגעת פה בנקודה הכי חשובה, וזה מסוגלות בעיניי. בטח בעבודה עם בני נוער. וכמו שאני מדבר איתך, כמובן שאני לא מדבר עם בני נוער על מטרות של עוד 5 שנים, איך שאני מתחיל לעבוד איתם. אני חושב שאפרופו יכולת קצה של מאמן מנטלי, או של פסיכולוג שרוצה לשפר ביצועים, רווחה נפשית, זה לדעת לא לספר את הכותרות, אלא איזה משימה, ואני עובד המון עם משימות, איזה משימה אני יכול לתת לו, שתיקח קצת זמן, שתעלה לו את תחושת המסוגלות, יום אחרי יום אחרי יום, ואם הוא מצליח, אז בוא נאתגר אותו עוד קצת, ועוד קצת. אתן לך דוגמה, שככה תבינו על מה אני מדבר, נגיד לקלוע שלשות, זה יכולת שחייבים אותה, כל שחקן. גם אם אתה סנטר, עמדה 5, אתה צריך לקלוע שלשות. היום רואים את זה ב-NBA, פסיכי. חד משמעית, ויש משימה שאני מתחיל איתה. אני רוצה לראות סרטון שלך, נדבר על שחקן, אוקיי, בין 15. קולע 5 שלשות רצוף. צלם את עצמך, תשלח לי את זה. 5 שלשות. עכשיו, בדרך כלל זה לוקח להם משהו כמו שבוע, שבועיים, ואז הם מצליחים. ואז יש להם סרטון של 5 שלשות שנכנסות ברציפות. ואז הוא אומר, אוקיי, בוא נעלה ל7. ויש לי שחקן שהוא כבר הגיע ל-36 שלשות רצופות, והוא התחיל מ5 שלשות. והתהליך הוא, זה לא השלשות, למרות שזה חשוב, כן? ואנחנו מתרגלים פה יכולת קצה, והם משתפרים בה, כי הולכים לזרוק המון. אבל המסוגלות שהנה, אני עושה את זה, ואני מתקדם בזה, זה הדבר החשוב. זה מדהים. אני אצטט איזה משפט שאני מאוד אוהב, של א' סגי. מטרות נועדו להגשים ערכים. אמרת לי את זה בשיחת הכנה, המשפט הזה תפס אותי. מטרות נועדו להגשים ערכים. בוא תרחיב לנו. חד משמעית, אז אמרתי, אנחנו מתחילים מהערכים. אבל לפעמים אנחנו מתחילים עם מטרות, באורח החיים המודרני. רוב האנשים. אגב, רוב האנשים, המטרות מובילות אותם. אגב, שלא תטעה, אם אין לך מטרה, זה בזבוז זמן. אני לא פה מתנער מכל מטרה, שלא ישתמע. בסוף אני לא שם תיק על הגב והולך, אני לא יודע לאן. אני צריך איזושהי מטרה. אבל, לא בטוח שנגיע. לא בטוח שנגיע. ולכן הערכים שלנו חייבים ללוות אותנו בכל הדרך. כלומר, אתה עכשיו רוצה ללכת לים, אז משפט יפה ששמעתי במהלך התואר השני שעשיתי, זה שעדיף ללכת מערבה מאשר ללכת לים. הים מבחינתי זה מטרה. האם נגיע לשם? לא יודע. אבל כל צעד שלי, נגיד פה במדינת ישראל, שאני הולך מערבה, מקדם אותי לים. ואם אני הולך עם הערכים שלי, אני כבר הולך מערבה. ועם היכולות קצה שלי, אני כבר הולך מערבה. לא משנה אם נגיע לעבוד עם שחקני NBA, שזאת המטרת על שלי. אוקיי? אני לא יודע, אבל אני פה, כל יום, אני הולך בכיוון שהוא טוב עבורי, הוא מאתגר אותי, מביא לי סיפוק. מצליח, מנסה, אני רוצה להאמין שהעברתי את זה בצורה ברורה. לגמרי. עכשיו, לפעמים אנחנו מייצרים תנועה, לפעמים אנחנו מייצרים תנועה לכיוון הנכון. בסוף יש לנו פעולות שיכולות לעשות את הדברים נכון, ולפעמים יש לנו לעשות את הדברים הנכונים. איך אני יודע להבדיל בין השתיים? האם אתה מבין לאן אני מכוון? אני מאוד מבין, וזה גם משהו שיצאנו לדבר עליו לא מעט. אתה הולך, לומד משפטים, כי אמא שלך או אבא שלך, או אני לא יודע מי אמר, וזה קצת עניין אותך. הופה, התחייבתי, 3.5 שנים. יכול להיות שזה לא זה. כלומר, הגרסה הכי טובה שלך היא בכלל במשהו אחר. ואז אתה יכול להיות התלמיד הכי טוב, תהיה תלמיד מצטיין. תעשה את הדברים נכון, אבל זה לא הדברים הנכונים עבורך. וחשוב פה עבורך, אין פה הדבר הנכון בצורה אובייקטיבית. אני רוצה להוסיף עוד איזה משהו מהנקודת מבט האישית שלי. אנחנו אף פעם לא יודעים מה נכון לנו עד בדיעבד. כי כל דבר הוא נכון לשלב שאנחנו נמצאים, וכל שלב המודעות שלנו מתפתחת. ואנחנו מתפתחים. עכשיו, אם לא היית עורך דין, אולי היה לך פחות סט כלים מסוים למי שאתה היום. אולי אם אני לא הייתי בונה אקסלים בדלויט, לא הייתי יודע לנהל דברים אחרים שעוזרים לי להתנהל היום. עכשיו, גם מי שיושב ומקשיב, זה לא שאתם נמצאים במקום לא נכון, אבל הסוד הוא כל יום לשאול את עצמנו את השאלה מחדש. עכשיו, לא כל יום, כי זה מעייף, אבל כל תקופה. העצירה, אתה תיארת כמה שלבים שמדהימים. עצירה, חקירה, מטרות קטנות,
וזיהו ערכי מצפן. ואחרי שמזהים את הערכי מצפן, לרדת ליכולות קצה. וברגע שאנחנו יודעים שהמטרה באה לתמוך את הערכים, פתאום אתה נתת פה תהליך סדור ומדהים, שנותן לי שלווה ולדעת שאיפה שאני נמצא זה טוב, ואני יכול לעשות צעדים למקומות שיותר טובים לי. ומי שידע להקשיב ולהעמיק ובאמת לקחת את הדברים האלה, אני חושב שזה אחת המתנות הכי גדולות, שרוב האנשים מבינים רק אחרי גיל 30. כי יש פה מאזינים שבני 40, 50, 60, שפתאום אומרים, וואו, אני מבין. יש פה כנראה מאזינים שנמצאים בשלב שאומרים, אני חצי מבין, או אני חושב שאני מבין. ויש פה רמות הבנה ורמות העמקה. אגב, אני אמרת את זה ואני אחזור לזה. אני אומר תודה על כל מה שעשיתי ועברתי עד היום, כי אני זה הסך הכל של כל מה שעברתי, ואני מבסוט. אז אני אומר תודה, אבל אני כן אומר, אני מנסה פה לדחוף אנשים רגע לעצור ולעשות את התהליך הזה. הוא לא קל, ולעשות אותו לבד זה כמעט בלתי אפשרי. סליחה, אמרתי פה, זה כאילו על קצה המזלג. מי עזר לך? אז מי שעזר, התייעצתי עם הרבה אנשים, ביניהם אחי הגדול, דוד שלי, שמנהל מאוד בכיר במשק, שהגיע רחוק, יש לי חברים מהצוות שלי, מהצבא, וספרים. והיה ספר אחד של ליאור פרנקל, לא יודע אם מכירים או לא, אבל הוא מתעסק קריירה בעולם החדש. כאילו זה היה איזשהו ספר שכזה, פתאום אמר לי, אוקיי, זה משהו אחר, זה חשיבה אחרת. רגע אני עם עצמי, רגע מה חשוב, זה מאוד עזר לי בהתחלה הזאת. עכשיו, לא לכולם יש את המעגלי תמיכה שתיארת עכשיו, של צוות מהצבא, של דוד או אח או עניינים. מה היית ממליץ לחבר'ה שכן היו רוצים לעשות את התהליך? מעבר, כמובן שאפשר לפנות, מי שמעוניין, אפשר לפנות לאילון, ואפשר לפנות אלינו בלגעת בפיתה, אבל מה אתה היית ממליץ לבן אדם הזה מבחינה תודעתית ופרקטית? מאמן מנטלי, פסיכולוג, ספורט, בעיניי זה חובה. אני חושב שאני עושה fast forward לעוד 20 שנה. אני חושב שרוב האנשים שיוכלו, שוב, לא כל אחד אולי יכול לשלם על דבר כזה, אבל אם תשאל עכשיו, אבא, מה יותר חשוב לך, שהילד שלך ילמד ספרות בשיעורים פרטיים, כן? לא, יש חינוך חובה. אבל שיעשה עכשיו היסטוריה, ילמד אחד על אחד, או שהוא ישפר את תחושת המסוגלות שלו, ואת הביטחון העצמי שלו, ואת ההתמודדות עם לחץ. אז אתה אומר, רגע, ברור. והסימון הזה של, זה כנראה אחד המקצועות היותר חשובים שיש. אגב, זה מקצוע שמתעסק עם שאלות שאין תשובה אליהן בגוגל. נכון. מי אני? מה חשוב לי? מה ערכי מצפן של גיא מזרחי? תכתוב את זה רגע בגוגל. וגם אם הוא ידע לתת לי את הכלי, הוא לא ידע להגיע לרמת העיבוד וההתאמה האינדיבידואלית, שהיום בן אדם עם ניסיון יודע להביא אותך. אז אני אומר, תפנו לגיא ותקבלו מגיא המלצה, כי גיא הוא בן אדם מאוד מאוד מיוחד, אני גם אגיד את זה פה, הוא מיוחד, וגם מה שאתה רואה זה מה שאתה מקבל. כאילו עם כל האדיבות, עם כל החיוך, עם כל הנחישות, עם כל המקצועיות, מדהים, אני עובד איתך כבר הרבה שנים, תפנו אליו, יש לו מספיק ניסיון, הוא מכיר מספיק אנשים טובים. נכון, נדע למי להפנות, לגמרי אפשרי, וזה אחד הדברים שאנחנו עובדים עליהם עכשיו, לייצר את הפלטפורמה שנוכל לחבר אנשים בצורה טובה, כי אנחנו רואים בשטח כמה הצורך הזה עמוק. אילון, לפני שאנחנו יורדים לישורת האחרונה, ובאמת מי שאיתנו ונשאר עד עכשיו שיחק אותה בענק, מה המסר המרכזי שהיית רוצה להעביר למי שנשאר? מה אתה היית אומר לאילון של פעם שהיה יכול לקצר תהליכים? האם יש דבר אחד שאתה אומר, זה מה שמבחינתי Game Changer? על זה הייתי נותן דגש? אני חושב שהנקודה האחרונה שנגענו בה, איזושהי עזרה מבחוץ. אגב, כשאני אומר עזרה, אני לא יודע, כל אחד מפרש את זה אחרת. אבל שאני עובד עם שחקנים, בהתחלה זה היה שחקנים שלא מקבלים דקות. כלומר, נראה לי שלהמון אנשים בראש, אתה אומר להם מאמן מנטלי או פסיכולוג שמתעסק עם ספורטאים, זה תמיד למקום של חרדות ביצוע ושל כאילו בעיות, לא יודע, אישיותיות או בעיות, וצריך לטפל. המילה זה לטפל. אני הולך לכיוון של שיפור. שיפור. בזה אני מתעסק. אני מתעסק בלשפר. היום אני עובד עם שחקני נבחרות ישראל, מכללות, יש לי שחקנים שמכללות בארצות הברית, לשפר. כלומר, לא השחקן האחרון, גם השחקן האחרון, בוא, אנחנו לא מבדילים בין אף אחד, מבחינתי לקדם שחקן זה אותו דבר, אבל, כן, לעבוד עם שחקנים שרוצים להשתפר. הרצון להשתפר
ואני מודה על עצמי, לא הייתי שם המון שנים. לא הייתי שם. עשיתי את מה שעשיתי, היה צחוקים, עבדתי, עשיתי כסף, היה בסדר, אבל הרצון להשתפר הוא קריטי לתהליך. וצריך למצוא את הבן אדם הנכון שיכול לתמוך בי, אתה יודע, כמו שעץ, אם הוא גדל לקום, ואין איזה סטנד, איזה עמוד שעומד לידו ומיישר אותו, אז הוא יגדל לקום. יש יחידי סגולה שיש להם איזה מצפן פנימי, או הורים שעשו תהליך כזה, ולכן כאילו, אבל זה מעט מאוד, וצריך פה עזרה. מדהים. אני בגילוי אישי, גם לי יש את האנשים האלה. לפני שהגעתי לפה, אני נפגשתי עם בחור שמלווה אותי, עושה לי מנטורינג. ביהדות אומרים, תעשה לך רב, מלשון, תביא מישהו עם ניסיון שילווה אותך. ועם כל בן אדם ימצא את הבן אדם התומך הזה. זה יכול להיות משפחה וזה יכול להיות חיצוני. אנחנו נגיע לקצת יותר רווחה וביצועים יותר טובים. לסיכום, אני חייב להגיד שהייתה שיחה מרתקת. גם שדיברנו על כדורסלנים, מבחינתי לקחתי את זה למנהלים שאני מלווה, לארגונים, להורים, לאימהות, לבני נוער לפני צבא, כי כולנו שחקנים. כל הזמן שואלים אותי, אני עושה, שאתה מלווה את שחקן, אתה מלווה גם את ההורים. אני עושה שיחות עם הורים, הדרכות הורים, דברים כאלה, ותמיד אומרים לי, נו יאללה, תבוא לעשות לעסק שלי, למנהלים, לפה, לשם, תעשה את זה לספורטים אחרים. אני אומר, אני מתמקד בתחום שלי, אני רוצה להשתפר ולהתמקצע בו, ולהתמחות בו. אבל זה חד משמעית, מתאים לכל דבר, בכל מה שהוא מתעסק. אילון, היה זכות גדולה לארח אותך היום, היה לי סופר מעניין, אני מקווה שכל מי שהיה איתנו נהנה, אנחנו נשאיר גם את הפרטים, ומי שירצה ליצור קשר, אנחנו פה בשבילכם. אילון, תודה רבה. תודה רבה.